לספר לי מה קורה? אנחנו הולכים לנגן את היצירה הזאת לאבא שלך. אין מספיק זמן לזה, הוא עומד למות. זה היה מצווה כזאת. אבל מי חשב שאבא שלך ירצה לממש את זה? אתה חייב לקיים את ההבטחה שלך, יוסף. עברו הרבה שנים. מה שאתה מחפש זה קשה מאוד למצוא. דור הולך ונעלם. כעס של אבא שלך. מאיפה תביא נגנים כאלה? נחפש. מה זה? מה קורה פה? אתה רואה את אלה? הם מחכים לו שיצא. מה הוא עשה? הוא ברח לה באמצע החתונה. צריכה להקיז ממנו דם. בוא! זה גיל. מה את עושה? תן לה, יודעת מה היא עושה. היי.